פעם צלם אחד אומר, תשמע, העדים מפריעים לי. אמרתי לו, דמבל, בלי עדים, אין חתונה, מה זה העדים מפריעים לך? אתה נורמלי? העדים מפריעים לי. אתה רואה עצמכם אחד יבוא באוטו ויגיד, שמע, העגל מפריע פה, תוציא אותו. בסדר, תיסע, מרנן תגיע. זה ישר לסגול, הנשמה שלי. מה זה, משוגע? כל האוטו זה העגל, אם אין עגל, השם ירחם עליך. אין דבר כזה, רבותיי. חתונה. זה הקשר שבין בני הזוג. הם קורטים ברית אחד עם השני. אמר רבי מאיר, אסור לאדם להשאיר את אשתו בלא כתובה. מישהו יודע מה זה התקנה של כתובה? תקנה של כתובה זה שלא ימהר לגרשה. אם לא היה כתובה, בן אדם ישר, יאללה, פעם אחת היה איזה שייח. אתם יודעים, אצל הערבים איך מתגרשים? לא צריך עדים, לא צריך עדים, לא צריך קומקום, לא עדים, לא צריך כלום. לא צריך רבנים, לא... כלום. הוא בא אומר להם, תלקם, תלקם, תלקה. זהו, יותר היא לא אשתו. היה איזה שייח אחד קיבל שאלה, שאלה דחופה באייפון. שלחו לו שאלה, שם שאלות בהלכה, שייח, הוא צריך להיות מונח בכל ארבע חלקי השולחן הפוך. אז הוא... תגיד, אם אדם שלח לאשתו ב-SMS, תלקם, תלקם, תלקה, מעשה שהיה, דבר אתכם סיפור אמיתי, גרושה או לא? הוא פסק להלכה שהיא גרושה. כך אמר השייח נאסר, הוא מנסר את כולם. אתה הבנת את זה? מטלקה, מטלקה, מטלקה. איזה פחד, איזה מזל שאני לא ערבי, אתם יודעים מה זה? שלא עשה לי גוי. אתה יודע, איך הייתי עכשיו מחמד? איזה דבר נורא זה. הלו, אני יהודי, אני בן של מלך. בא רבי מאיר אומר, תשמע, אם אתה תגיד לי שדך מטלקה, מטלקה, אין הערך בעיניך. אנחנו נעשה לך מחסום. אתה יודע מה הוא? מה הכי חוסם את הבן אדם? יש אנשים מתים לדבר בטלפון, אבל הוא מקבל במסיעה. הוא ישר מקבל, נהיה לו חשמל בידיים, מקבל זרם, הוא מקבל קביעה. למה? הוא נזכר בכנס האחרון. שזוכרים כסף, רבותיי שוכחים הכל. הכסף יענה את הכל. אדם יקבל פעם אחת כנס 5,000, 7,000, אתה רואה אותו פתאום נהיה בובה. מה קרה? הלאה, לא יודע איך שלם את זה, וואלה, כנסות, עיקולים, יקחו לו את הרישיון, יקחו לו את הראש, יקחו לו. מה רבי מאיר ואומר, חבוב, אשתך, זה קצת יותר מלדבר באייפון בדרך. תקשיב טוב, אנחנו נכתוב לך כתובה, שאם אתה מזכרר אותה, אתה צריך לשלם. ויש כאלה בריונים. אני בא לחתונה, כמה לכתוב? מעשה של בורים וליצנים. נראה לי מיליון דולר. יש לך פרצוף למיליון דולר. לא יודע, תן לך כסף לקנות מסטיק. ובייברך דוד אתה לוקח הלוואה, ואתה מספר לי שאתה כותב מיליון דולר. כתוב בהלכה שזה מעשה בורים. ורבותה, אל תתבלבלו, אני נותן לכם פה עצה. יש אנשים לא מבינים, חושבים שפעם זה היה סתם. היום זה קביל בבית משפט. כתבת 500,000 שקל, תוציא לך 500,000 שקל, גם את העיניים תוציא לך. ואתה תשלם את זה. יש לזה דין של מסמך לכל דבר. אני בא לחתונות, אני אומר לחתן, שמע, תכתוב סכום נורמלי שאתה יכול לעמוד בו. לא חייב לשכם אותך, אני מתגרש, אבל תעמוד בו סכום, תגיד סכום הגיוני. אז נתנו לך בלדום, מחיר, גם יש כאלה לא נורמליים. כמה לכתוב? 5,000 שקל. 5,000 שקל, תגיד מה, אתה מפגר, מה קנית? חמור. מה זה אחרת הזה? 5,000 שקל, תגיד מה, אתה קוקו? חז"ל נתנו מחיר, אתם יודעים מה המחיר? המחיר שחז"ל נתנו זה מחיר שאישה יכולה להחזיק את עצמה לבד שנה שלמה עם דיור, עם האוכל, עם זה. תגידו לי רבותיי, כמה אישה צריכה לחודש בערך? אם לקנות דירה ואם הכל, כמה? משהו בסביבות ה-3,000-4,000 שקל לפחות, נגיד, בסדר? כתוב נגיד 52,000 שקל כמניין בן, אני שומע, בסדר. יש כאלה גם לא נורמליים. אבא יושב פה כמו איזה כלב שמירה, כמה אתה כותב? 50,000 שקל? תגיד, מה אתה לא מתבייש? 50,000 זה מה שהבת שלי שווה. מה, מכרת את הבת שלך לאמה עברייה או לשפחה כנענית? מה אתה, משתול אתה, שטויות האלה. מה הבלבול עם מה חלנו? אדוני, אנחנו לא מתכננים להתגרש, הכסף הזה בא לתת מחסום, אלא תחשוב, תעצור, תבין,
יש פה תשלומים, יש פה עניינים, אתה תחשוב לפני זה. דעו לכם עד כדי כך, רבותי, יש דבר שנקרא בגמרא גט מקושר. מה זה גט מקושר? גט שעושים אותו רק לכהנים. מה זה? הכהנים הם עצבנים, הגמרא אומרת. עכשיו, כל שטות, בואי לרבנות, בואי! מה חייס, בואי לרבנות, אני צריך את העיניים, בואי, בואי, עכשיו בואי איתי לרבנות. תכתוב לי גט, תכתוב לי גט, הלו, סופר, תכתוב לי גט. עכשיו, אם הוא כותב לו גט, אתם יודעים, כהן שגירש את אשתו, הוא לא יכול להחזיר אותה. ואישה גירושה מאישה, אפילו מאיש שלה, היא גרושה שלו, הוא לא יכול להחזיר אותה, נגמר הסרט. עכשיו הוא עצבני, הוא גירש אותה, עוד שנייה הוא התחרט, מה עשיתי, כפר עליה, איך אני יכול להסתדר בלעדיה, איפה היא? איפה היא, אח שלי, אחרת את הרכבת, זה כבר עכשיו היא אישה גרושה מאישה, ועכשיו היא מוצאת החוצה למישהו אחר, מי שיזכה בה. באו חזן הרושטוק, גט מקושר. אתם יודעים מה זה להשיג שתי עדים? לא קל. עושים שני עדים, כותבים קטע בגט, בדרך כלל קטע בגט, זה נשמע כאילו הולכים להביא לחמניות בגטים, עניינים, כן? כותבים קטע בגט, ושמים שתי עדים, סוגרים, תופרים. נו! חכה, כהן, אלא אתה עם עצבים שלך, חכה, זה לוקח זמן. עוד פעם כותבים, תביא שתי עדים אחרים. מה שתי עדים אחרים? שתי עדים אחרים על הקטע הזה. עוד פעם קפלים, אומרת הגמר, בינתיים הוא נרגע, אומר, לא רוצה לגרש! הוא חוזר הביתה. למה אוי ואבוי, אם כהן יגרש מהר? זה אל חזור. תראו כמה רבותיי שומרים עלינו. הלו, הבית שלך לא עולה גרוש וחצי. אנשים קונים בית במיליונים, והם לא מבינים שהבית זה לא הבית. הבית זה האישה.